גן ירון! הנה זה קורה! לאילת מגיע שוק! לא, שוק. שוק, שוק! לברסלונה יש את הבוקריה, לניו יורק יש את צ'לסי מרקט, לבנקוק יש את ההדבוק, לירושלים יש את מחנה יהודה, בתל אביב יש את מתחם שוק הנמל, ולנו באילת יש את שוק הטרמינל. אני מתחיל להריח את זה. אוכל רחוב משובח, מעדניות גבינות, יין ובירה מקומית שלנו. דגים ורוטב צלפים, ובדלק, איך אפשר בלי אמבה? דוכנים של פירות וירקות שמגדלים השכנים שלנו, כאן, בערבה. סביצ'ה, קרפצ'יו סלק, קרפצ'יו פילה, ובערב לשבת על איזה דרינק, עם לאונרדו דה קרפצ'יו. אך, איזה שוק מגיע לאילת. אנשי עסקים ויזמים, רק אחד מכם יזכה לעשות פה היסטוריה, לבנות ולנהל את השוק האילתי הראשון, שוק הטרמינל. או כמו שהתיירים נוהגים לומר, אילת טרמינל מרקט. זה הרבה יותר אינטרנשיונל. המכרז שכולם מחכים לו, מתחם שוק הטרמינל. כנסו! כנסו!